שלום לכם. את הרב דוד אורדמן אפשר לכנות בצדק אחד מהחלוצים של עולם התשובה. איך אני יודע? כי כשהייתי ילד ושיחקתי עם הבן שלו, הוא תמיד היה מספר שאבא שלו לא נמצא כי הוא מסתובב בעולם כדי להסביר ליהודים שמבינים רק אנגלית על היהדות שלהם. אחרי הרבה שנים, באחת הנסיעות המשותפות שלנו לארצות הברית בדרך לסמינר של ערכים, ישבנו במטוס ביחד. והרב הורדמן הרצה בפניי על סוגיות שקשורות בהישארות הנפש ובעולם הבא והסביר לי את הגישה המיוחדת שלו לנושא. זה יפה מאוד, אמרתי לו כשהוא סיים, כשאתה מדבר בפני אנשים שמאמינים בהישארות הנפש. השאלה היא, כבוד הרב, איך אתה מתמודד עם אנשים שלא מאמינים? איך להם אתה מסביר על משהו שהם בכלל לא מאמינים בו? ואז הרב הורדמן צחק ואמר לי בפסקנות, אהרון היקר, אתה אולי לא יודע, אבל אין יהודים שלא מאמינים בהישארות הנפש. יש יהודים שאומרים שהם לא מאמינים, אבל אל תאמין להם שהם לא מאמינים. הם מאמינים, ואם אתה לא מאמין לי, אז אני אוכיח לך. כשאני מגיע להרצאה שעוסקת בתחום הזה, סיפר לי הרב אורדמן, אני לוקח איתי דף ישן. ולפני שאני מתחיל את ההרצאה, אני שואל את הציבור, אם יש מישהו בציבור שלא מאמין בהישארות הנפש, לא מסופק או לא יודע, מישהו שבטוח שאין דבר כזה. בדרך כלל הוא אמר לי, הרוב המכריע של הציבור נופל כבר בשלב הזה, אבל אם יש מישהו שבכל זאת מתעקש, אז אני שולף את הדף הישן שלי וזה עובד. באחת ההרצאות, ככה הוא סיפר לי, היה אחד שהתעקש שהוא בטוח שכשמתים הכל נגמר. אז שאלתי אותו אם הוא מוכן לעשות איתי עסק. אתה הרי בטוח שאין חיים אחרי המוות, אתה אומר. אז אם לא אכפת לך, בוא נעשה עסקים. אתה תמכור לי את העולם הבא שלך ואני אשלם לך עליו בדולרים. אני הרי מאמין, אמר לו הרב הודמן, שיש עולם הבא. ואני גם בטוח שאתה עשית יותר ממצווה אחת בחיים שלך. מצד שני, אתה הרי בטוח שאין שם כלום. אז מה אכפת לך למכור לי את האשליה הזאת בכסף מלא? מסכים לגמרי, אמר לו האיש, אין לי שום בעיה למכור לך את זה, אבל כשתגיע לשם ותראה שאין שם כלום, אל תבוא בטענות. והרב הסכים. ואז, ככה מספר לי הרב אורדמן, הוצאתי דף מהחליפה. והתחלתי לרשום חוזה, לא משהו פיקטיבי, חוזה אמיתי, שריר, בריר, בלי יכולת שינוי או חזרה. כשסיימתי, ביקשתי משני משתתפים אקראיים שיחתמו כעדים על החוזה, ואז הגשתי לאיש את הדף לחתימה. אלה אהרון, שאז האיש הסתכל עליי והתחיל לצחוק. תגיד לי, כבוד הרב, הוא אמר, אתה שפוי, אתה הרי קונה אוויר, לא חבל על הכסף שלך? זה הרי לא עסק, זו הצגה מה שאתה עושה כאן. אבל אני? אני, אמר לי הרב רודמן, לא צחקתי בכלל. עשינו עסקה, אמרתי לו. אוויר, לא אוויר, זה עסק שלי. אתה הסכמת לעסקה, תחתום. נראה לך, אהרון, שהוא חתם? ממש לא. תירץ תירוצים, אמר שהוא לא מוכן להיות חלק מההצגה ועוד כל מיני דברים בטלים אחרים. הוא עשה צחוק מזה וממני, אבל לחתום, הוא לא חתם. אתה יודע למה אהרון? בגלל שאין יהודי שבטוח שאין גן עדן. מאז, כך סיפר לי הרב, עברו עשרות שנים, הפתק הזה נמצא איתי, ולמרות כל ההרצאות שמסרתי, הוא עדיין לא חתום. השבוע, חברים, כשלמדתי את פרשת השבוע, הבנתי עד כמה הוא צודק. פרשת תולדות, התורה מתארת איך עשיו מוכר את הבכורה ליעקב בעבור נזיד הדשים. וכשכולם שואלים את עשיו למה הוא עושה את זה, הוא מנמק במילים הבאות: הנה אנוכי הולך למות. ולמה זה לי בכורה? הבעיה, חברים, שכמו שמכירת הבכורה היא דבר מאוד תמוה, כך גם הטיעון. דבר ראשון, מי אמר לו שהוא הולך למות? ודבר שני, נניח שהוא באמת הולך למות. מה זה קשור לבכורה? ועל השאלות האלה משיב בעל הכתב והקבלה, וכך הוא כותב. באומרו הנה אנוכי הולך למות, הודיע בלא בושה שאינו מאמין בהשארת הנפש ובנצחיות שאחרי חיי ההבל הללו. כי בהכחיש עשיו בהישארות הנפש אמר, אנוכי הולך למות. למה לי להתקדש ולהיטהר ולהימנע בעולם הזה מכל תענוגי הגוף? וזהו, למה זה לי בכורה? בפסוק הנה אנוכי הולך למות, מסביר בעל הכתב והקבלה, עשו הציג את התפיסה שלו על המוות. בשביל עשו המוות הוא נקודת סיום שכל החיים הולכים אליה, ולכן הוא הולך למות. בגלל שאין לעשו אלא את העולם הזה. אין לו עניין בבחורה רוחנית, והוא מוכן למכור אותה ליעקב בשביל נזיד עדשים. הבעיה חברים, שאם עשו היה כל כך בטוח שאין עולם הבא, אז למה בהמשך הפרשה, כשיצחק מספר לו שיעקב עשה סיבוב וכבר קיבל את הברכות, עשו מתמוטט וזועק זעקה גדולה ומרה ואומר, הכי קרא שמו יעקב היעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח והנה עתה לקח ברכתי. מילא חברים על הברכות, אפשר להבין למה הוא בוכה, אלו ברכות של צדיק, אבל על מכירת הבכורה? הוא הרי מכר לו אותה מרצונו, הוא הרי לא מאמין בהישארות הנפש, אז למה עכשיו הוא בוכה על מכירת הבכורה? והתשובה פשוטה, בגלל מה שהרב אורדמן סיפר לי. בגלל שאין יהודי בעולם שבאמת בטוח שאין הישארות הנפש, גם אם הוא יגיד לך שהוא מוכן למכור לך אותה. אלא חברים, שאם הרב אורדמן צודק, ואם עשו אכן האמין בהישארות הנפש, אז למה הוא בכל זאת מכר ליעקב את הבכורה? ועל זה התשובה פשוטה עוד יותר. כי המתוק של הרגע הרבה יותר קוסם מהאמת של יותר מאוחר. ולכן אנחנו מוכנים למכור את העתיד האמיתי בשביל ההווה המתוק. אלא... שאז, כשהמתוק מסתיים ואנחנו מגיעים אל העתיד שמכרנו תמורתו, אנחנו מתחרטים על המכירה ואז בוכים, וזה בדיוק מה שקרה לעשו. לא מאמינים לי? אז הנה עוד הוכחה. לפני שנים נפל חייל בקרב עם מחבלים שאימו לא הייתה יהודייה. כשהמדינה ביקשה לקבור אותו בחלקה הצבאית בעיר שבה הוא מתגורר, הרב הצבאי הראשי דאז, הרב גד נבון, זיכרונו לברכה, הורה לקבור אותו רחוק מיתר הנופלים היהודים, ואז, נכון, קמה סערה תקשורתית ולא הייתה תוכנית שלא עסקו בנושא הזה. אלא שאז קרה דבר מוזר. אחרי כל הדוברים שהשמיטו את הרב הראשי, את הרבנות, את ההלכה, את כל מי שלא הזכרתי, עלתה לשידור חברת כנסת שלא רק שלא הייתה דתייה, היא הייתה הסמל של ההפך מזה. והיא אמרה שלה אין בעיה עם איפה יקברו את החייל. וכשהקריין לא הבין למה, היא הסבירה לו. אני לא מבינה, ככה היא אמרה. מה אנשים עושים עסק מאיפה קוברים בן אדם? הרי אנחנו לא מאמינים באמת בהישארות הנפש. אז מה זה משנה איפה קוברים גופה? <laughs> ואת התשובה שענה לה המראיין, אני לא יכול לשכוח. הוא אמר לה אז, כנראה, גברתי, שרוב הציבור בישראל לא חושב כמוך, ולכן זה חשוב לו איפה קוברים גופה. הבנתם, חברים? אז בפעם הבאה, כשמישהו יגיד לכם שהוא לא מאמין בהישארות הנפש, תקראו את פרשת תולדות. אחרי זה, הכל יהיה יותר ברור. אם אפילו עשו שמחר את העולם הבא שלו יתחרט, אז מה אנחנו נגיד? שבת שלום.